חודש לאחר שעלתה לו כותרות בגלל פסילת העמותות החרדיות, הגיעו לעיר חריש הרוכשים הפוטנציאליים בכדי לצפות בקרקע מקרוב. הפולמוס שנוצר סביב ההחלטה הדרמטית של מנהל מקרקעי ישראל עורר לדיון מחודש את שאלת צביונה הדתי של העיר. לצד עמותות חילוניות כדוגמת נאות חריש, קמה עמותת נאות חנן לציבור הדתי-לאומי, שהוקמה לזכרו של הרב חנן פורת ז"ל. המטרה שלי הייתה להקים שכונה לזכרו של מורי ורבי חנן פורת. חנן היה איש של חיבורים. חנן היה אדם שלא הסתכל על אנשים דרך איזושהי קופסה והגדרה. חנן היה אדם שאהב כל אדם. ראוי שבמקום שבו מדברים על זה, שיהיו גם חרדים וגם אנשים דתיים ושאינם כן, שרוח טובה תשרה למקום. מי שקונה פה דירה זה אדם עם לב פתוח. זה לא צריך להיות דתי לבד או חילוני לבד, שיש מגוון של ציבור שאתה נהנה מהם. היום חוגגים את האספה הראשונה של עמותת נאות חנן, אנשים באים לראות את השטח, העיר הזו פתוחה לכל עם ישראל, אנחנו ארגנו קבוצה דתית לאומית, קבוצה חילונית. אני מקווה שלא יהיה בעיות של יחסים בין הציבורים השונים, אבל ברור לי לחלוטין שיש חיים של גשר וצריך למתן כל ויכוח. תראי שגודל פה פתאום בית כנסת. אני שום בעיה עם בית כנסת. אני יהודיה, אני לא גויה, לא כופרת. אני חושב שאני גר פה במדינה עם חילונים ועם ערבים, חרדים. מקום פה לא מפחיד אותי. כל מקום יש קונפליקטים. גם כשכל הקהילה היא כביכול אותו דבר, יש קונפליקטים. לא ברור מה יהיה הצביון של העיר. כל עוד צד אחד לא יכפה את מנהגיו על הצד השני, הכל יהיה בסדר. דעתי שזה מצוין, זה טוב, שיש שילוב בין דתיים לחילונים. הלוואי בכל המדינה תשתלב ככה. יש פה הזדמנות חד פעמית לייצר ערבוב איכותי וטוב. אנחנו מתכננים להיות הראשונים בתור כדי לקבל את היתרי הבנייה. יש פה הזדמנות לדיור בר השגה אמיתי לזוגות צעירים. זה פתרון הדיור היום שמדינת ישראל מציעה. בתור דירה ראשונה לזוג צעיר זה אחלה אופציה כרגע. למה דווקא חריש? כי זה לגיטימי, זה רלוונטי מבחינת המיקום, מבחינת המחיר. זה התפתח בצורה מאוד מאוד יפה. הולכת לקום שכונה ענקית של ציבור גדול על שמו של חנן פורת, נאות חנן, בעיר העתידית, העיר חריש. מעניין יהיה לעקוב ולראות כיצד יתפתחו הדברים, והאם יצליחו בעתיד תושבי השכונה החדשה לחיות בשלום זה עם זה. חריש תהיה עיר של כולם, וזו תהיה ברכה גדולה שכל שבטי ישראל גרים פה ביחד, גם חילונים, גם דתיים, גם חרדים. זו בשורה גדולה לעם ישראל.